סיבות טובות בעד ו10 סיבות טובות נגד לקנות את המכשיר הזה, ואת זה אנחנו עושים, תודה רבה אילון זרמון, הבעלים של זרמון גולדמן, ואת זה אנחנו עושים עם חברנו דני רופ, חדשות ערוץ 10 וגדג'טולוג ידוע. אהלן, מה נשמע? שלום דני. ועם עודד, אתה מדבר איתי באייפון? בוודאי. חר הצליל. ועם עודד בריינר, עורך הטכנולוגיה ב-NRG מעריב. שלום עודד. שלום, שלום רב. באיזה טלפון אתה מדבר איתי? נוקיה E71. עכשיו דני, תגיד נוקיה E71? נוקיה E71. אני לא יודע מי נשמע יותר טוב מכם, אבל זה גם תלוי בשאלה איפה אתם נמצאים ומה אזור הקליטה שלכם. ובאיזה רשת אתה וכולי וכולי. באיזה רשת אתה וכולי וכולי. אז תשמעו, היות ששניכם אנשים ספורטיביים ויודעי תקשורת טוב, והיות שזה ידוע שיש אנשים שנורא מתלהבים ויש אנשים שאומרים שיש לאייפון הזה כמה בעיות, אז בוא נעשה משחק כזה. דני, תתחיל אתה, תגיד מה הדבר הכי טוב באייפון, ואחרי זה עודד מיד אחריך יגיד מה הדבר הכי לא טוב, ומשם נמשיך ונפרט, בסדר? טוב, הדבר הכי טוב שיש באייפון, שיש בו הכל. כל מה שאתה רק חולם ממכשיר שמלווה אותך ביום יום שלך. כל מה שאתה רק חולם חוץ מלעשות קפה הוא עושה. עודד, מה הדבר הכי לא טוב שיש באייפון? אוקיי, אני אתחיל בדבר שהוא... אל תתחיל, תגיד לי את הכותרת של החיסרון הגדול ביותר של האייפון. אוקיי, זה מי שישתמש בו עכשיו בישראל, כשהוא רק נכנס, הוא יהיה בעצם שפה ניסיונות של חברות הסלולר בארץ. זאת אומרת, מה יקרה לו? זאת אומרת שאנחנו לא יודעים עדיין איך בדיוק תהיה התמיכה בארץ, אנחנו לא יודעים בדיוק איך העברית עובדת, אם היא עובדת כמו שצריך. כלומר, אתה לא אומר שזה טלפון רע, אבל לא להזדרז על ההתחלה ולהיות שכבת הניסוי. אבל גבי, זה נכון לגבי כל דבר, גם לגבי דגם חדש של מכונית. כן. נכון. זה נכון לגבי כל דבר חדש. אין ספק, זה נכון לגבי כל דבר, אבל זה מוכיח שגם כל דבר חדש, אסור לקפוץ ישר, צריך לראות קודם כל איך זה עובד. דני, מה יש בטלפון שלך? אני זה לא דוגמה, אני קופץ על כל דבר חדש, אבל אני לא דוגמה באמת. אתה לא דוגמה לכלום, אתה לא דוגמה לשום דבר. עכשיו תגיד לי, אתה מדבר איתי באייפון ועודד מדבר איתי עכשיו ב-N71 אמרת של נוקיה? E71, סליחה. מה אין, דני, בטלפון של בן שיחנו עודד שיש בטלפון שלך? קודם כל, ה-E71 הוא טלפון מצוין, ונוקיה היא חברה יוצאת מן הכלל, אין ספק, א', ב', קודם כל אתה צריך אצבעות מאוד מאוד דקות כדי לכתוב SMS ב-E71, כי המקלדת שלו כל כך קטנה, אתה או צריך להיות מתחת לגיל 40, או שאתה צריך להיות באמת בעל אצבעות מאוד דקיקות. מערכת ההפעלה, אין מה תראה, אני לא רוצה, אני יכול להסביר לך על 1,000,001 דברים. אין מה להשוות, גבי, בין אייפון לבין טלפון אחר. אתה יכול להשוות בין E71 ל-N97, ל-HTC. אני לוקח את האייפון כמשהו שלא קשור בכלל לטלפונים האלה. אייפון זה סוג של, מעבר לטרנד ולשיווק ולבאז שאפל מומחים בלעשות אותו, ויש, זה קיים. זאת אומרת, מעבר לטלפון, כי לאייפון יש בעיות, בואו לא נתעלם מזה, כמו לכל מכשיר. אבל... למשל, שבדיוק ציינת אותה שבאייפון אין מקלדת בכלל. באייפון אין מקלדת בכלל, שזה יכול להיות יתרון ויכול להיות חיסרון. נכון. לאנשים שרגילים, נכון, לאנשים שמבוגרים יותר לטעמי, אני חושב, דני, שמסך מגע קצת קשה עליהם, יכולה להיות להם בעיה עם זה. מתרגלים לזה מהר מאוד, מאוד מהר מתרגלים לזה. בכלל בכל גיל, הרבה יותר קל להקליד למקלדת שהיא אמיתית. כן, השאלה איך נראית המקלדת, אני מסכים איתך. אבל אתה מודה עודד, אני לא יודע עודד, אלא אם כן יש לך אצבעות מאוד דקיקות, כי המקלדת של ה-E71 היא מאוד מאוד לבעלי... היא מאוד קטנה, ובאמת זה יכול להיות לפעמים קשה, אבל זה הרבה יותר קל מאשר להקליד את... אבל עזבו רגע את המקלדת, דני. אני רואה פה כמה חברים בתחנה יושבים כל היום, ומעלים כל מיני תוכנות, ועושים כל מיני שטויות, ומראים לי... רגע, שנייה, והם מצלמים אותי ומראים לי אותי איך נראיתי בשנות ה-40, ואיך אני אראה בשנות ה-99 של המאה הבאה, ואיך יוצא לי נר מהאוזן. נו יאללה, זה לא טלפון, זה לא טלפון, גבי, זה הרבה יותר, זה טלפון טוב. הדור הראשון שלו היה קטסטרופה. לא נגעתי בו, אני הייתי עם ה-E71 וה-N90, כל הדגמים שאתה רק רוצה. בדור הראשון לא נגעתי בו. בדור השני והשלישי שלו שיצאו, הטלפון הזה מלווה אותי לכל מקום, כולל השירותים. אין יותר עיתון בשירותים. ויחד עם זאת, אתה לא יכול לשים אותו בשירותים על השיש ולדבר איתו, כי הרמקול שלו חלש. הרמקול שלו של ה-3GS יוצא מן הכלל, הוא... חלש. לא, הרמקול שלו חזק. אני רואה סרטים. הוא פחות טוב מהנוקיה, המצלמה שלו מצוינת ב-3GS, אבל פחות טובה מהנוקיה, אבל יש לו כל כך הרבה יתרונות אחרים. זאת אומרת, יפה, אז לאט לאט. אני עובד איתו במיילים, ב-SMSים. האם אתה יכול לעשות איתי, האם דני רופ אתה יכול לעשות איתי עכשיו, לי יש את אחד הנוקיות הכי פרימיטיביים שיוצרו אי פעם, כמובן, אני מתגאה בו מאוד, והאם אתה יכול לעשות איתי, אני יכול לעשות איתך שיחת ועידה, לא שיחת ועידה, שיחת וידאו, אתה עם האייפון שלך לא יכול לעשות איתי שיחת וידאו. נכון,
שיחות וידאו... אז לך ממני, עזוב אותי, אז מה זה שווה? אני אשאל אותך שאלה אחרת, בתור אחד שמאוד תמך. האם שיחות הוידאו בעולם תפסו? האם הדבר הזה בכלל תפס בעולם? אבל אני רוצה שאני מדבר איתך לראות את פניך הנאות. אז אוקיי, א', אתה לא עושה את זה. כמה שיחות וידאו עשית בחייך? בוא תחשוב טוב. אתה לא מכיר את היהודים שאומרים, אבל יש לי אופציה? אבל יש לי אופציה. אז האייפון, בגלל שהוא הומצא בארצות הברית, ובארצות הברית אין אפשרות לעשות שיחות וידאו, הרשת לא תומכת, בכל אמריקה הגדולה אין אפשרות באף טלפון לעשות שיחת וידאו, הרשת לא תומכת, לכן האייפון שהומצא בארצות הברית החליטו בלי. אני מאמין שהדור הבא, אם יהיה צורך בזה, וסטיב ג'ובס יחליט שזה חשוב, אז יהיה, תמיד משאירים משהו בטלפון, ושיהיה לפתח לפעם הבאה. יש כל כך הרבה דברים יותר חשובים בדבר הזה. אוקיי, שנייה דני, שנייה. עודד, תגיד, במה הנוקיה שלך, זה שהזכרנו אותו, יותר טוב לפי דעתך מהאייפון? אוקיי, עוד משהו שמאוד מאוד קריטי בשבילי, זה להריץ כמה אפליקציות במקביל. כמה אפליקציות במקביל, אוקיי. דוגמה, אם אני גולש באינטרנט באפליקציה אחת בשביל לבדוק נתונים, ובאפליקציה אחרת אני רוצה להשתמש באימייל. באייפון אי אפשר להריץ כמה אפליקציות במקביל. ברגע שהם מקטינים אפליקציה, כמו שבווינדוס, בדסקטופ אפשר להקטין אפליקציה ולעבור לאפליקציה אחרת, היא נסגרת. בוא אני אפתיע אותך, זה אפשרי. זה לא בא בילט-אין, אבל אפשר לעשות את זה. אם דיברתם קודם על העברית... אתה מדבר על אייפון פרוץ, ג'יילברוקן? נכון. אז זה עוד משהו אחד. אפל מאוד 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 מגבילה את המערכת הפעלה שלה. היא מאוד מגבילה אותה לשיטתים, לרצונות שלה. הרבה אנשים בעולם לא הסכימו להגבלות האלה ופרצו את הטלפון שלהם, אבל זה כבר מחטיא את כל המטרה. אם אנחנו קונים טלפון בארץ, ואנחנו רוצים להשתמש בו אחרי שהחברות הסלולריות מכרו לנו אותו, ויתנו לנו תמיכה, ואנחנו פורצים אותו, אנחנו מאבדים חלק מהתמיכה. זה נכון. ואין לנו בדיוק את הטלפון שרצינו. מסכים. אסור, הפריצה מיד משחררת מהחברות. האם הטענות בדבר איכות השיחה, ניתוקים, קשיי קליטה שיש לאייפון הם טענות שאתה נתקל בהם, דני? לא, אני חושב שזה בגלל הרשת של ארצות הברית, AT&T, אני לא בטוח ש... אוקיי. לא, אין שום, בטלפון החדש אין שום בעיות, כמובן שאם פורצים איתו, משחקים איתו וגורמים לו כל מיני דברים שהוא יעשה, יכול להיות שזה יכול לפגוע במודם, כאילו בתקשורת שלו, אבל אם אתה רוצה רק סנד ואנד, אל תקנה אייפון. זאת אומרת, זה לא בשביל לדבר ו-SMS, זה אם אתה רוצה להשתמש ביכולות המולטימדיה שלו, אם אתה בפייסבוק ובטוויטר, והכל בקלות. אני היום נכנס לחשבון שלי בבנק דיסקונט בלחיצת כפתור אחת בשנייה, ומקבל את כל הנתונים, אבל בשנייה, גבי. אני היום נכנס בכמה ענני הגשם לראות, להגיד לך אם יהיה גשם בעוד חצי שעה או שעה ואיפה, בלחיצת כפתור בזמן המהדורה, תוך כדי שאני מדבר עם יעקב ומיקי, אני לוחץ ומקבל את האינפורמציה, אבל לא עם טרחה של להוריד את זה ולעשות... וכמה זמן לוקח לך, עודד, לראות את המידע הזה? מגישה הבנק היא פחות טובה בטלפון שלי, אבל מצד שני, לג'ימל שלי הרבה יותר קל להגיע. זו אפליקציה שגוגל פיתחה, שאפל לא נתנו לגוגל להכניס אותה לחנות שלהם. תראה, אני אומר לכם חד משמעית שהמכשיר שעודד מדבר עליו הוא מצוין, כל המכשירים, אבל יש לך את האייפון, הוא פשוט... עודד, אתה עובר לאייפון? עודד, אתה תעבור? הוא יעבור. רגע, אני לא מאמין משתי סיבות. אחת, יש לי טלפון יחסית חדש. אוקיי. ואני רוצה לחכות. ואני לא קונה סתם טלפונים כל יום שיוצא טלפון חדש, וסיבה שנייה זה שהאייפון הוא יחסית כבר די ישן, כלומר הוא גם בארצות הברית כבר יותר מחצי שנה, אני רוצה טלפון שהוא יהיה יותר, אם אני קונה כבר טלפון חדש, אני רוצה טלפון שהוא ממש בחזית. הבנתי אותך. דני, דיברתי קודם עם אילון. יש לי כמה חידושים בשבילך שהולכים לטלפון. מה זה בשבילו ומה בשבילי? לא, אני לא מחלק, אני יכול להגיד לו מה יש שמתקרב לאייפון. מה מתקרב? יש טלפון של חברת HTC שנקרא HD2 שיש לו יכולות מדהימות שמתקרבות לאייפון. אבל שוב, יש לי אתה יודע, אני ידוע גבי באחד כזה שלוקח מכשיר, שבועיים, עוד שבועיים אתה תחליף. הדבר היחיד שקרה לי בשנים האחרונות שלקחתי, ולא החזרת? הצלקתי ואני לא הולך להחליף. אתה יודע מה, אני אחליף רק דבר אחד. אני ראיתי בזמנו את הטלפון החדש, ואל תצחקו עליי, שהמציא אלי רייפמן. בטח, של אמבלייז, כן. זה קילר היחיד שאם הוא יצא, ואם אחר יתשם, היחיד שיפיל את האייפון לקרשים. אם אלי רייפמן יוכל להוציא אותו, והוא לא יהיה בכלא באותו זמן. תגיד, דני, מה תעשה אבל כשכל המדינה כבר תלך עם אייפון? לפחות אתה כבר לא תהיה בחזית הטכנולוגיה, ולא תהיה מיחידי הסגולה, אתה תהיה פשוט סתם עוד ארס עם אייפון. תודה רבה. קודם כל, אני מוכן להיות ארס גדול, העיקר שיהיה לו אייפון. הבנתי. אני לא קטע של... אני אוהב את הדברים הכי חדשניים שיש, הכי אחרונים שיש, ואם זה עושה לי מה שאני לא אכפת לי, בכיף שלכולם יהיה, אתה אומר. ידידיי, דני רופ ועודד בריינר, אני מאוד מודה לכם. תודה רבה. מאוד נעמה לי השיחה איתכם. בקיצור, אם קריתם את אוזניכם כפי שצריך, שמתם לב שיש בעיות לאייפון, לא אחת, לא שתיים, לא שלוש, ותעשו עכשיו את החשבון שלכם, ובעיקר תיקחו בחשבון את העובדה שתגידו
תגיעו לבית קפה ותשימו את האייפון על השולחן, בעוד 3 חודשים כל השולחנות יכרעו תחת נטל האייפונים, ואתם תראו די פתטיים להיות כמו כבשה בעדר. אז תחשבו על הדבר הבא, כי אתם הרי כל אחד מכם נורא מיוחד, ונורא יש לו סגולות אישיות משל עצמו, אז למה לכם להיות כמו כולם? וזה לא הייתה שום הבעת דעה, לא בעד ולא נגד האייפון, ובזה סיימנו את הנושא הזה. גבי גזית, כל יום 10-12 ברדיו ללא הפסקה, 103 FM וב-104.5 FM בצפון.